שלום לכולם, כאן ליאון דיימונד מערוץ ליאון דיימונד צ'אנל IL, ואנו מתחילים סדרה בשם הארדקור ליאון דיימונד. קדימה, Creative New World. כל אלו זה עבודות שאני רוצה לעשות. כנראה בפסח אני אעשה לכם סרטון כזה של זה. אוי, שכחתי לבדוק זה. עכשיו שעה 11:33 וזה און. אני עושה גם את זה און. Don't survival hardcore create new world. תעשו סאב, תעשו לייק. למה אני עושה 10 דקות? כי המחשב לא יכול להריץ כל כך הרבה זמן. בואו נראה איזה מקום יצא לנו. אני אעשה גם עוד סדרה, יכול להיות שנצלם אותה היום, שזה יהיה עץ הדרקון. נחמד, כזה קול, כי ככה זה באמת מיינקראפט. מתחילים עם עץ. סנאו, ייי. לבנות בית אוי, רגע, איפה תיבת ההפתעה? כי עשיתי את זה על און. אנחנו ליד מדבר. אני לא רוצה לגור פה, כי בלילה מפלצות יבואו. אוי, לגים. אני שנייה מוחק את כל אינטרנט אקספלור, סגור את כל החלונות, סגור את כל הכרטיסיות. I like a Stevie. עשיתי קדימה, עצי, ייי, עץ. אנחנו חייבים להשיג מלא, אנחנו צריכים להשיג עץ. אני אבנה את הבית פשוט לחלוטין, ואז ארחיב אותו בהמשך. בהתחלה הוא יהיה פשוט וקטן. יאללה, בוא נתחיל. מי שלא יודע, הארדקור זה אם מתים, כל השמירה נגמרת. אם זה בערך עד 5 פרקים אני אמות כבר, אז הסדרה תמשיך בשמירה חדשה. רק שתדעו, אני בגרסה 1.5. לגים. פרפס עושה לי מלא לגים. מצטער שיש לי קול צרפחני, זה בעיה בפרפס שהיא מגבירה לי את הקול קצת. לא קצת, הרבה. נראה לי שאחסוך את הזמן ואבנה לי בית בתוך האדמה. קדימה, קראפטינג טייבל. קראפטינג טייבל. אל תדאגו, אני לוקח את הקראפטינג. כמה לגים. אוי. איי. זה לא לגים. יופי. ככה, אם אני בונה את הבית ככה, אני גם משיג עץ, גם משיג אבן. אוי, לחצתי על הכפתור הלא נכון. אני לוחץ על טאב כי זה הפך אותי להרגל כזה. להרגל לטאב. עכשיו פה תמיד אני שמח מאוד שיצא לי אבן. אני אעשה דלת מהר גם, ואחסום את הכל. דלת מהר. אני אשאיר לי כמה עץ בשביל צ'ארקול, בשביל לפידים. הנה כניסה קצת ארוכה, כי ככה זה תמיד נחמד. נכון שיהיה הרבה לגים, כי יש גם זה ביום של שלג, תמיד יהיו פה לגים, אבל
אנחנו נשרוד הכל. קדימה. יאללה. קראפטינג טייבל. צריך 9. יופי. כל הכור הזה ישלח. 9. דלת. אני לא עושה אף פעם טראפ דור כי זה סתם בזבוז של דלת. עוד פעם. אצלי את הלילה הראשון אני אעשה פה במיטה, סתם בבית התכוונתי. תודה שפתחת לי את הדלת, צר דלת. סתם בדיחה. נו כבר, כמה לגים. ביי. נעול. הכין לי תנור, הכין לי הכל. איזה בית נחמד. נראה לי שאני אעלה את זה היום. תדעו, היום יום שישי לפני פסח. אוי אוי אוי, גבול ארוך. אני אוהב. אז הבית יהיה רחב מצד אחד, או שהוא יהיה מהצד האחר. 15 16. הכין לי כבר תנור. להגיד לכם גם למה אני שמח שיצא לי בבאום של שלג. א', זאבים, ב', סנואו. רק שתדעו שממש אהבתי את העדכון של 1.5, עדכון של רדסטון, שאני מת על רדסטון, לא אוהב, מת על רדסטון. אני יכול לשעות שעות על גבי שעות רק על רדסטון. בוא נראה כמה קבלסטון נאסוף. יש לנו זה, אנחנו נכין לנו כבר כלים מזה. אוי! כן, בוא נבדוק אם... אוי, עברתי את זה. פה עדיין נשמע לי המשימות. בא לי, אני אשמח לעשות. לא נשאר לי. לא שמתי לב. אז אני אעשה גם מכלים מזה. להרוג פרות כמובן, לשריון, להרוג מפלצת. פה לא יעשו לי מפלצות, אמרתי לכם. מקס, לייק אנד סאב. כמובן אני אעביר גם את הקראפטי. אוי אוי אוי. אני הולכת. זה, אתה בא לפה. כנראה נצטרך לעשות יותר עמוק. הבית. נכון, עדיין לא מצאנו את תיבת הבונוס. לא אכפת לנו. אנחנו כבר נשרוד בלי. עברו כל כך הרבה. איי איי איי. טוב, אני אכין לי את הכלים ונסתרך. יש לנו עוד 2 דקות. איזה מבאס זה שזה... הזמן עבר כבר מהר. אפילו אני לא שמתי לב לזה. איזה מעציב זה. אפילו לא בנינו את הבית ולא הגיע הלילה. ואנחנו כבר צריכים לעזוב. אז היום אני אעשה עוד פרק, וזה כבר יהיה לכם 2 פרקים. זה כיפי. ולהתראות חברים, אני עכשיו עושה את פרק 2.